3, 2, 1, אקשן. בואי ננסה דבר אחר, משהו מתאמץ תמיד עובר, כמו משהו רע, איך היית רוצה תשובה אחת? ויש מי שייתן לה מי אכפת, אבל מה שעובד לי לא יעבוד לך, מה שמרים אותי לא יעזור לך, משהו מתחבא בך, והוא יוצא בבת אחת. שלוש, שתיים, אחת, ליפסינק. זה הזמן, להתאפי קצת לגן, את לא חייבת לדעת שמה שעובד לי לא יעבוד לך. יפה נורא, נורא נורא. כולם מוכנים? שלוש, שתיים. אחת, ויש מי שייתן לה מי אכפת, אבל מה שעובד לי לא יעבוד לך, מה שמרים אותי לא יעזור לך, משהו מתחבא בך והוא יוצא בבת אחת. מה שעובד לי לא יעבוד לך, מה שמרים אותי לא יעזור לך, משהו מתחבא בך ואין אותו לאף אחת. אז ביטי את, נו אז ביטי את. תביא את האורזום הזה לידיים שלו. מה זה, אמדי? בלי בדיחות גם עכשיו. תגידי מילים בעברית. נייס. אפשר חיוכים אבל רק באנגלית. אז ביטי את. ולזוז, דפנה. מוב. מה, היא מפגרת? לא יעזור לך, מה שמרים אותי לא יעזור לך. יס! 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 יס, מאמי, יס! יס, דור, יס! את לא צריכה להתכופף, זה לא הגובע. את לא צריכה להתמודד עם מה שטוב לך. זה לא הזמן להתעייף, להתעסק בבלגן. את לא חייבת להקשיב, מה שעובד לי לא יעבור לך, מה שמרים אותי לא יעבור לך, מה שמתחבא בך ואין אותו לאף אחד. What the fuck? וואו, פאק. יש לי גם שתעשי את עכשיו. אז תגידי את זה להגיד את הולכי. כשמחה נכנס פחד, מה שאתה מבטחה, אתה מבטחה. כשמחה אני לא יעבור לך, כשמחה אני לא יעבור לך, כשמחה אני לא יעבור לך. וואו. מה שעובד לי